זו התמונה שמסכמת את חצי הגמר בין מכבי נתניה למכבי פתח תקווה. ערן לוי שפוך אחרי שחגג עם האוהדים את השער השני. לא ברור מה היה קשה יותר, לבשל את השער או הספרינט שהרביץ לכיוון האוהדים. לא רצתי כל המשחק, לא? אתם אומרים? אז בסוף היה לי דקה אחת של ספרינט. אחרי שעבר אין ספור קבוצות ורגע לפני שהוא מתויג ככישרון ענק שלא הצליח לממש את עצמו, עיין ערך רובן עובד, לוי פורח בנתניה. גם כשהוא עומד דקות ארוכות ונדמה שקלו כוחותיו, מזרחי משאיר את האס שלו על הדשא, והוא יודע למה. מה עושה ערן לוי? ממשיך ללכת לבד, נוצר שם! 2-0! נתניה בגמר! אין דבר כזה, זה סוג של אקסטאזה, זה משהו מיוחד. כבוד גדול לשחק פה, זה זכות בשבילי, מאוד מאוד מאושר. שלוש שעות למשחק. חברי חוג האוהדים של הקבוצה מותשים מההכנות. מאיזה שעה אתם פה? אתם נראים עייפים. 9 בבוקר. לא ישנתי כל הלילה. היום בעצם זה סוג של בונוס יפה לעונה המדהימה שעשינו. מוטיב האות החוזרת בשירי נתניה הוא עתיק יומין. היום זה לה לה לה, פעם זה היה נה נה נה. אבל רובם לא נולדו כששלמה ארצי פיזם את שיר האליפות ב-1971. אז יגענו ומצאנו אחד שזוכר. גלגל אותו, בבל אותו, בבל אותו ברשת. שלמה ארצי התחיל את הקריירה שלו עם השיר הזה, ואני גאה בו. נתניה חוזרת למרכז הבמה גם בגזרת הבעלים. אחרי שנות אי-ודאות כלכלית מאז עזב יאמר את הקבוצה, השנה רכשו אלי סגב ושותפיו את נתניה, ויש סדר. אפילו המאמן שלי אמר לי, הייתי ב-20 מעמדים כאלה בחיי, והיום אני מתרגש. יוסי אמר לי את זה היום. אמרת משהו לשחקנים? אני מחבק אותם כל השנה, תאמין לי. אני לא צריך להגיד, אני צריך להסתכל עליהם והם מבינים. המשחק מתחיל בעצבנות. לוי לא מורגש כמעט. חצי שעה ראשונה נכון לא הייתי במגרש, אין לי מושג למה. הוא ממעט לנוע, הסגירות בהגנה לא משהו. אבל לוי הוא מזן השחקנים שמזכיר למה אנחנו אוהבים כדורגל. תמיד יעשה את המהלך המפתיע, זה שיכריע. בינתיים ערן לוי, בריצ'ה מתקרדה, והכדור הזה מתגלגל! פרימה! נתניה מסתגרת במחצית השנייה. זה נראה כאילו ללוי נגמרה הבטריה. הוא מנופף בידיים, מעקם פנים, לוקח הכל ללב הגדול שלו. אבל אם בקבוצות האחרות הוא עשה את זה במסגרת התפקיד של הגאון הפרוע, עכשיו הוא בעמדה אחרת. לוי התבגר. לא השתנה, התבגר. זה דברים שעברתי, דברים שנכשלתי וחושלתי. הרגשה הכי כיפית בעולם, מפה והלאה, שמיים עם הגבול. הקהל מת על לוי, הוא משלהם, רוקד איתם, מצטלם עם כולם, ואפילו כשהטלוויזיה רוצה אותו, הוא מבקש עוד 5 דקות עם האוהדים, שיחכו המצלמות. היום העריב. אחרי 36 שנה במדבר, נתניה שוב במרחק נגיעה מהפרס. 36 שנה מכבי נתניה לא לקחה גביע, ואולי לאוהדים הנפלאים האלה, ולראש העיר הנהדרת שיש לנו, ולכל האנשים הנפלאים בעיר נתניה, נביא גביע. יש מצב שאת הגביע האחרון שיעניק פרס כנשיא, יקבל ערן לוי. זה יכול להיות אחלה סיפור. כרגע זה המקום הכי טוב בשבילי, ואמרתי לא פעם ולא פעמיים, פה אני רוצה לסיים. תודה.
עכשיו בקו אחד